אנחנו עכשיו הבאנו את המודל מבית היציקה, כדי שהרבי שמעון יוכל לסרטט עליו. הוא התנדב לנושא, לעזור לעמותת שלווה, ולתת את תרומתו. המחשבה שלי החדשה היא, יש הרבה צבעים מסביב לכל הפסל, נכון? כן. ולהכניס עוד צבע לפסל באמצע זה קצת יהיה מיותר. את הכבשים... אם אני מנסה לך כאן ראש של עיל מצד אחד, ראש כבשה מצד שני, ואתה עושה את זה בתור אי. בתור מראה, רק את הראש וראש. רק את הראש וראש, ואנשים יראו את הצבעים לתוך הציור הזה. חוויה מרגשת, אין פה, אין ספק שזה מרגש. שמח לשלב איתך פעולה, תאמין לי, אם לא הייתי אוהב את זה, לא הייתי, הייתי מתנצל, הייתי עושה משהו, אבל ככה, פה אני אומר באמת באהבה. הוא אדם אמיתי, הוא עושה את הדברים מהלב, הוא לא מחפש את הלא תפרסומת, והוא מחפש באמת מכל הלב לתת את הסוכריה לאותו ילד. ואליי זה מאוד נגע, נגע ש... שאומן ברמה כמו של קדישמן ישלב את הציור שלו ביצירה שלי. אני חושב שנולדתי בן אדם טוב. נולדתי, אבא שלי היה איש טוב גם, לקחו אותו לפרייר. אז אני אמרתי, אני רוצה להיות פרייר. אהבה לילדים אין פרייריות. אתה מבין? ילדים צריכים את כל האהבה שישנה בעולם, כדי לגדול קצת אנשים מבוגרים שיהיה להם קצת כוח משנה. אתה עושה להם לחץ שאוהבים אותם. זה עושה להם טוב. מה זה עושה לך? גם טוב. אני לא עושה את זה בזה שאני מרחם עליהם. אני אוהב אותם. שהוא בא והוא אמר, בוא ניתן לדמות האמצעית, נצייר את הכבש, את הכבשים, שהם מאוד סמליים לשלווה ולילדים ולתמימות שלהם. אבל בוא ניתן למראה באמצע, לאפקט של המראה, להראות את כל עשר המאמרות, את כל היצירה כולה. היום זה היה סשן אומנותי יפה ומנהים ליצירה הזאת שתפאר את הכניסה לשלווה. צריכים מעט מאוד לעשות בן אדם, רק אתה יודע מה חסר לאנשים? שיתייחסו אליהם, או לא מתייחסים. חוסר יחס לבן אדם. ואם לא נלמד את הילדים הקטנים להתייחס ולאהוב אותם, אז מה, לתת לילד קצת חיבה, וזה כמו לתת סוכריה, לעומת מה שאחרים עשו פה במדינה הזאת.